מאוד. איך אומרים שלום בסינית? מיהאו? משהו כזה דומה. יפה, זכרת טוב. זיו אלקלעי, 13 שנה, מטפל ברפואה סינית בהתמחות ילדים ונשים. נכון. אז מייקל, על מה אנחנו רוצים? נשים או ילדים? תביך אותי עכשיו, מה אתה... אז נלך על ילדים. שאלה קשה. טוב, ילדים. קדימה. אנחנו יודעים שיש היום בעיות עם אנטיביוטיקה וכו'. מה אנחנו עושים ברפואה סינית כדי לטפל בילדים? כדי לעשות אותם פחות חולים? אין לנו בעיות עם אנטיביוטיקה, יש לנו בעיות עם מערכת החיסון. אוקיי. בגלל שמערכת החיסון של הילדים הרבה פעמים היא חלשה, אנחנו נפגשים עם הרבה פעמים עם מחלות חוזרות, והרבה פעמים עם סיבוכים של המחלות, ואז הדרך היחידה שלנו להגיע זה בעצם אנטיביוטיקה. ואיך בעצם הטיפול בילדים הוא שונה ממבוגרים? אז כלי הטיפול הם אותם כלים. אנחנו משתמשים בדיקור סיני, אנחנו משתמשים בצמחי מרפא, אנחנו משתמשים בתזונה. אז בסך הכל הכלים הם אותו דבר, אבל פה אנחנו נכנסים לעולם של הילדים. איך אתה מכניס את זה? כן. אז דבר ראשון זה ההכנה. אנחנו כבר מתחילים את התסריט, אנחנו כבר מתחילים את החלום, אנחנו כבר מתחילים את הסרט הנעים בבית. הרבה פעמים הורים משתמשים אנחנו הולכים מחר לקבל טיפול או לרופא כדי לטפל לך בכאבי האוזניים. ילד שומע כאבים ורופא, יש לו סרט של פחד. מה שאנחנו עושים, אני למשל אומר להם להגיד משפטים דומים לאלה. מחר אנחנו הולכים להכיר חבר חדש, קוראים לו זיו, חבר של אבא ושל אמא, שהולך לעזור לך, להיות חזק יותר, שהאוזניים שלך ישמעו טוב יותר, ושתוכל ללכת לגן, להכיר חבר. פשוט איך לפרש את זה. דמיון חיובי, כי הילד לא יודע לשמוע לא, הוא יודע מה כן. בדיוק. אז איך גורמים בעצם למערכת החיסונית של הילדים להתחזק? זה כמובן דיקור, צמחי מרפא ותזונה. תזונה, דרך אגב, זה אחד הדברים הכי חשובים. היום יש חוקרים שאומרים ש-85% מהמחלות של ילדים נגרמים כתוצאה מתזונה לא מאוזנת. אז דבר ראשון שמה שאנחנו עושים, אנחנו בודקים מהי התזונה של הילד, ובודקים איפה אנחנו יכולים לשלב דברים כדי בעצם לחזק, להעשיר את כל התזונה של הילד במרכיבים שחשובים למערכת החיסון. עכשיו, גם כשאנחנו מטפלים בדיקור ובצמחי מרפא, ההבדל בין מבוגרים לילדים הוא גם כן בגישה. זה אומר שאם למבוגרים אנחנו יכולים לבחור בין הצמחים, לעשות איתם תה, או צמחים שאנחנו יכולים לתת לו את הצמחי מרפא כתרופה באבקה או בכדורים. ילדים לא ייקחו את זה בתור תה, נותנים להם מיצויים. המיצוי ממותק, ככה שהוא קצת מסתיר את המרירות שיש לפעמים לצמחים, והוא יעיל מאוד בכמויות מאוד קטנות. אותו דבר בדיקור. דיקור שלכאורה, שוב, הוא דבר שהוא מאיים, אתה צריך לדקור את הילד. כן צריך לבוא מהמקום שלהם, לעשות להם הצגות, פנטומימה, ציורים, לגרום להם לשכוח שהם בכלל שם. אתה בא לתיאטרון כל בוקר, הקליניקה שזה תיאטרון בעצם. לגמרי. כשמדברים עם ילדים, חייבים להיות שם. עכשיו, אגב, יש הבדל בתוצאות בין דיקור לילד לדיקור למבוגר? במקרים של ילדים, הטיפול הוא הרבה יותר מהיר. ילדים פועלים בצורה הרבה יותר ספונטנית. מגיבים יותר גם... מגיבים בצורה הרבה יותר מהירה. גם ברפואה סינית. כן, עכשיו, אם אנחנו גם, וזה מתבטא גם בדיקור. אם דוקרים מבוגר 21 דקות, ילדים, סך הכל עד גיל 2, מכניסים את המחט, מוציאים. תסביר לנו קצת מה קורה פה. זה צמחים, למשל, שהם צמחים, הבאתי דוגמאות לצמחים שמחזקים את מערכת החיסון, וצמחים שהם מטפלים כבר בתגובות של מחלות. מה התפקיד של כל צמח? אז יש פה צמחים רבים, למשל חרצית, היא גודלת גם עכשיו, דרך אגב, בשדות, באביב, היא מטפלת בכל הנושא של אלרגיות, נושא של אף, נוזל, זה למשל קינמון, קינמון ידוע כהרבה פעמים כמטפל במצבים של שפעות, התקררויות. יש לנו פה צמח שנקרא בייזי בסינית, הוא צמח שגם כן פותח את מעברי האף, מטפל בשיעול. טוב, אז אמרנו ש-85% מהריפוי זה תזונה, נכון? ואני די נהיה רעב, מייקל. גם אני. שנלך לאכול? וואו, פתאום נהיה לי רעב, אמרת רעב. כן? אז יאללה, קדימה. יאללה, קדימה. תודה רבה. העונג כולו שלי. תודה. תודה רבה. תודה.